הפרשה המאוד מטרידה הזו. מסתבר שבימים האחרונים יותר מ100 נשים פליטות אוקראיניות שהגיעו לכאן מתארות סיפור דומה. אדם ישראלי שיוצר איתן קשר עודשן באוקראינה מציע להם, לסייע להם כלכלית, לשלם להם כסף כדי שיוכלו לברוח מאזור המלחמה, לעלות לטיסה לישראל, וכאן הוא אומר להם כדי שיחזירו את אותו חוב של הכסף שהוא שילם להם, הם יצטרכו לעבוד או במשק בית או בשירותי מין, ליצור איתם קשר כבר בנתב"ג או מחוץ למלון אליו הן נשלחות, מלון דן פנורמה בתל אביב, מנסים להגיע לשם ולשדל אותן לזנות, לנצל את המצב הקשה שבו הן נמצאות. הערב אנחנו מפרסמים גם את הפרשה המאוד מטרידה הזו.